אנחנו היינו על סדר עכשיו. אוי, נו, מה שאנחנו חברים. מצטער על המיוט. מצטערים על הפריחה הזאת. כל מה שאנחנו רואים עכשיו, גולדו מאבד את הסטופ הראשון של המשפחה. המשפחה חוטית כמובן פה. כל חפות עכשיו ששנף לקבל ובעצם מתנה בשבילו זה החוטית. זה וואו! וואו! וואו, מה קרה פה הרגע? פוטו, יש לו איש במישהו לא תלעצור את הרחפה של הרחפה. כן, בסייפר, שתהיה משהו. אבל אנחנו נכון יכולים לדעת. 50% זה פה, 50% זה שם, זה באמת יכול ללכת בכל גיבול. במיוחד אם גודו עובר, מצליח לקבור מומנטום ובדיוק. בדיוק. בדיוק שדיברנו על זה, גודו מאבד, ומור מאבד מהסיבה. הסטוק השני שלו וחזרנו בעצם לנקודה שהיינו בה לפני דקה בערך כל החוץ ששמחתי לקבל את המתנה בשבילו אבל גודו מתעלה ומצליח להחזיר את זה 21% הפרש בלבד 21% הפרש בלבד יכול ללכת באמת לכל כיוון במיוחד אם הפלקון של גודו מצליח לצבור את המומנט פלקון מוד ש... פלקון בעצמה דמות שמבוססת על שיטב המשחק דרך סמאסטר על תפיסה של מומנטום ובאמת להחזיק אותו, להחזיק את האדוונט בכל כל הכוח מעבירים, מעבירים, ואז אתם מציגים וסניק, וסניק סיגים את החוק וואו מה אנחנו רואים פה אנשים? סניק בדיוק הפוך מפלקון צריך להחזיק את האופנון כמה שיותר מאחור לא לתת לו לעשות כלום בינתיים הוא חסום מקיר אבטים שלוקח את המשחק הראשון 1-0 לשמה שמאקס דרך הרב הגיע בווינרס פיינלס שבווינרס פיינלס עשינו בדיוק את אותו מאץ' פאקס נגד גודו אם שאנחנו ממש חלשים אוקיי מנסים לתקן פה איך נראית כן, בגלל שאנחנו... כן. אוקיי. אתה יותר טוב עכשיו? מה אתם יודעת? אם אתה חזק, תעשה מה שאתה... פילטרס. אז איך שומעים אותנו עכשיו? שומעים יותר טוב? מעולה. יותר טוב, מעולה. אז בעצם... אנחנו עכשיו יכולים לחזור לגיים 2 בעצם של השרינו במשחק הראשון. שני השחקנים נורא נכנסו אחד בשני. פאקס תמיד ניסה לשמור אותו בפינה בניוטרול יש יתרון די גדול כן על פלקון בעיקר בגלל שהוא יכול לקחת את המשחק אליו לאיפה שנוח לאיפה שנוח לו הוא יכול לארגן את הסדר לעשות בעצם ליצור ובמשחק השני הלכנו לילה וזה מה שבעצם קרה בסוף גודו נפל האפטים בסוף גודו נפל האפטים התקנו את התוצאות 1-0 לשמאקס כן, 1-0 ואנחנו חוזרים משחק של איילת קול איילת? איילת זה מפה יותר טובה לסנייק לדעתי יכולה לעבוד בשניהם, יש כאן את הפלטפורמות האלה הפעם ובאמת יש הרבה מאוד סטאפים וקומבואים מאוד מעניינים שפלקון יכול להיות כן, האמת שכן גם נראה לי שהאפקט שלו יכול להסתכל
הזאת. באמת שצריך את זה, כל אחת מהדמויות משתמשת בבמה בפלטפורמות למטרות שונות לגמרי. תמיד יצא לראות את זה, זה הסיפור. יש שכל שחקן וכל דמות משתמשת בבמה לצפור. תשמע, תצליח להציג את האפטים סטק מדהים על הניקיטה. עוד פעם, מנסה להחזיק אותו שם. אני לקחת את הסטוק הראשון, אתה וואו! אתה ביקשת דרך, קיבלת אני ביקשתי! קיבלת את זה! אני איזה כמעט פגע! דיברנו כבר על מומנטום והקומבו עם... וואו! קודו עכשיו כמו רכבת, אי אפשר לעצור אותו! רגע, רכבת של אפרים! אפר! ובסוף בא, וככה, בום, אם אני... בינתיים שמקס נורא עושה היי רקאברי. כן, שמקס מנסה לחזור לבמה, מנסה להפס את הניחה לאיפה שנוח לא יותר נוח לו. בעצם לעצור את ההתקדמות המטאורית הזאת של גודו. אבל בינתיים הם די שווים, מבחינת אחוזים זה אחוזי הריגה. וגודו לוקח את הסוגריים. כללת המנחים, שמעת על זה? מה? כללת המנחים, שמעת על זה? כן. אתה אומר שמשהו קורה ובדיוק קורה דבר אחר. כן. גודו מצליח להציג רק את המכה השנייה של הנר, לא מצליח להפיק את הגולגר של מזה, והוא נהנש, מאבד את הסטוק 1-1, אחוזים כמעט שווים, 15%. עכשיו מור טיפה לי. מצליח להציג שני מכירים ברצף, 40%, 65% מהאפי, זה יכול להיות שלא יקודם, תתקדם סטוק. קטע פתק מעולה של גודו. חמק מגרנייז. נצליח להחזיר את זה לאט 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 לבטוח, מחזיר את האחוזים, אנחנו נכנסים פה על משחק כמעט שווה. עכשיו כאילו, בייסיקלי כל אחד עכשיו באחוזי הריגה, בוא נותן עוד כמה אחוזים טובים והוא 100% הריגה של אפל. כאילו באחוזים האלה. תודה, עם הקונברז'ן הנכון. עם הקונברז'ן הנכון, ואם הוא נשך להתחיל... וואו! יאי! 2-0 לשמקס! 2-0 מווינרס! משחק אחד וזה שלו! הוא יכול לקחת את זה? גודו יצטרך נס! גודו מגיע מלוזרס, עכשיו ב-2-0. אתה יודע, יכול להיות, אנחנו ראינו את הסיטואציה דומה בסבבה של 2. פיקוטרה מול ברונפול. 2-0 לברונפול, מווינרס. ואיכשהו פיקוטרה מצליח להחזיר את זה. כן, פיקוטרה מצליח. עד המשחק העשירי, זה לא נגמר. וגם פה זה לא נגמר, זה יכול ללכת. זה לא נגמר, עד שזה לא נגמר. משחק אחד שיכול להכריע הכל, האם אנחנו הולכים למשחק 4, האם אנחנו הולכים להאריך את הסט הזה, או שאנחנו הולכים לראות פה את שמקס לוקח את הכסף הביתה. כן? את גודו בלאג' בינתיים עושה עבודה מצוינת בזה. כן, עם כל המקריטות האלה. לאג' טראפינג ראוי להערצה. ראוי להערצה. שמע, לוקח את הסטופ הראשון, בקושי מעמד 40%. גודו עכשיו מנסה איכשהו להחזיר את זה, מנסה לעזור את זה. צריך לעשות אקסטנשן עוד מהר. על הפלטפורמה השמאלית. יכול להשיג מזה משהו? אני חושב לפני שגודו בכלל מגיע לעזרה. היה לשמקס ארוז מורה.
למה הוא לא עשה אפסמש? זה מומנטום טוב את האפסמש. שאלה טובה, אבל... איך להעניש אומר את הספורת שמח בלב. שמחס אומר, לא משנה לי איפה, אני פשוט אמשיך לזרוק את הפרויקט האלה. יפ. אני יוצר קיר איפה שאני נמצא, ואני גורם לך לבוא אליי. תפני. דש אתק מעולה של גודו. אבל עדיין לא הורג. אתה יכול להרוג עכשיו עם הגרנד? הגרנד זורק אותו למערך DI מעולה של שמאקס. קיריברס טוב, חוזר לניוטרל. הנה אזור הנוחות של שמאקס, חזרנו ללט. וואו, סטייקי טוב. סטייקי טוב מאוד של גודו. אני מעולה. בבקר. לוקח את הסטוק הראשון של שמאקס. עדיין נפרש של 84% מקובת שמאקס. גודו יצטרך להרוג. גודו יצטרך להרוג מאוד קשה כדי להחזיר את מה שנבדע. מה ששמח בנאפה במשחק הזה. צריך את רכבת האפרים. רכב? צריך משהו. כן. אבל בינתיים שמח לא נותן לו. גודו, ה-146 אחוז. ניקיטה עדיין לא הרג. ניקיטה יכול להרוג. דאונסמש יכול להרוג. אפסמש יכול להרוג. כל דבר שיכול להרוג. 155 אחוז. גודו מנסה לקנות משהו אחר. ה-5B מנסה לעשות איזשהו ריד, לא מצליח. סטוק אחרון לגודו, יכול להיות סטוק אחרון לטורניר! הקרב... המשחק הזה נורא צמוד, בכללי כל הטופ 8 הזה נורא צמוד. גודו ב-80%? שמאקס מנסה להבין איפה גודו הולך למחות. גודו מנסה לקרוא את... קריאה טובה לבוא עם הדאון סמש, אבל עושה את זה מאוחר מדי. אפ סמש? תנסה לעשות אנטייר עם האפים. היה עכשיו. לא, לא! לא, לא! נחזור! 3-0 לשמאקס! אסדי מנסה. צט! צט! מדהים! של שמאקס מתפוצץ פה בגמר של סבבה סמאש 3, לוקח את הטורניר הביתה לירושלים. כל הכבוד לשני הצדדים, סט מדהים. לטורניר עכשיו קצרה? זהו. תודה רבה לכולכם שצפיתם. עם סבבה סמאש 3. תודה שצפיתם. תודה רבה לכולכם, היה באמת מדהים.